חבר'ה, אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת, לא סתם אנחנו עומדים בתוך הרפת, אנחנו בבית לחם הגלילית, בשביל פרות החלב, באנו לבקר חברים במרכז מבקרים ותיק כמעט כמונו, התחילו לא הרבה זמן אחרינו. אולי אתה יכול לספר כמה מילים? אנחנו בבית לחם הגלילית, יש לנו רפת כבר מקום המדינה פה, ואנחנו חוץ מהרפת גם מראים את הרפת לאורחים, מתחילים הפרה שמלית בעגל שלה, למה עגל יונק חלב, למה הפרה עושה חלב, אחר כך הולכים לעגלות, נותנים להם לאכול, והמבוגרים מקבלים הסדר על הזרעה מלאכותית. אצל התרנגולת, הביצה והאפרוח מבינים את כל התהליך. במכון חליבה כל אחד חולב את הפרה בידיים, הילדים, ההורים. אצל העגלים לוקחים בקבוק ונותנים להם לשתות מבקבוק, וסביב השולחן עושים שוקו וחמאה, שותים ואוכלים, ובסוף מגיעים הנה לרובוט לראות את כלי הטכנולוגיה, איך רובוט חולב את הפרות לבד בלי עזרה של בן אדם. שעה וחצי, שעתיים של פעילות, וכולם יוצאים מרוצים. חבר'ה, אז אם אתם הייתם כבר בדבורת התבור ולמדתם על הדבש ואתם רוצים לראות גם על חלב מאוד מומלץ, בית לחם הגלילית, שביר פרות החלב, חבר'ה נפלאים, תגיעו. אתם מוזמנים.